יש לי בחורה פה מהאזור שלכם, חזרה בתשובה שלמה, היום בראשם נשואה עם ילד, עברה לכיוון צפון הארץ. אומרת לי, כל שיעור שהיא באה אליי, היא הייתה אומרת לי, הרב, איך אני מתביישת לבוא לשיעורים בהרצליה. אני מתביישת לבוא לשיעורים ברעננה. אמרתי לה, למה? אמרה לי, כי אני לפני שחזרתי בתשובה, אתה יודע, התחתנתי עכשיו. אבל לפני החזרה בתשובה שלי, לפני שנתיים, עד גיל 28, כשאני יוצאת מהבית, הסיכוי אחד לשתיים שאני אפגוש מישהו שהייתי איתו. ואני חזרתי בתשובה ועכשיו אני כל כך מתביישת. לפעמים אני בא לבית כנסת ופתאום באים אומרים לי שלום ואני מפחדת שזה לא מישהו שהוא מכיר אותי לפני ככה. הרב, אתה יודע מה קורה לי בגוף? אני יש לי חרדות מזה. אני יש לי תקפי חרדה. אני פתאום פוגש את מישהו בבית כנסת. השם ירחם לפני כמה שנים. עשיתי מה שעשיתי איתו. אומרת, אני עד כדי כך הרב, חיפשתי מישהו או מהדרום הרחוק או מהצפון. כדי לא ללכת ברחוב מפוחדת שעכשיו יעבור מישהו, שאני אסתכל ואני אזכור שהנה עוד אחד. מסכנים הילדים שלי, אני לא רוצה שיהיו לי ילדים, היא אמרה לי, אני זוכר את זה בהתחלה שהתחתנה אחרי חודש. הרב, אני לא רוצה שיהיו לי ילדים. אמרתי, למה את אומרת ככה? חס שלום, אל תגידי ככה. הרב, אני לא רוצה ילדים. אמרתי, אל תגידי ככה, תזרי. ברית קרוטה לשפתיים. אמרה לי, למה להביא ילדים לעולם? שיתביישו באמא שלהם, שיגידו מחר לילדים שלי, הייתי עם אמא שלך, הייתי עם אמא שלך. אני לא רוצה את זה, הרב. איפה היה הראש שלי? איפה היה השיעורים שלך שהייתי בת 14? יום אחד אנחנו מצטערים על מה שאנחנו עושים. אבל אפשר פחות להצטער או לא להצטער בכלל אם באים לשיעורים. אם שומעים דברי אלוקים חיים. אם שומעים שהגוף הזה זה לא משחק ילדים. הגוף הזה זה הקודש קודשים שלך. הגוף הזה זה הערך העליון ביותר שיש בעולם. אין יותר ערך עליון בעולם מבת ישראל קודש. אין יותר ערך בעולם גדול, גבוה מזה, מבת ישראל שהיא מכובדת, כמו מלכה. אומר הקדוש ברוך הוא, היא מעידה שיש מלך בעולם. כשאת הולכת כמו מלכה, את מעידה שיש מלך. כשאת אומרת, הבחור, אתה לא נוגע בי. השם לא ברא אותי כדי שיגעו לי בגוף, רק בעלי יהנה מזה. את אומרת לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה מלך. כשאת אומרת לחבר שלך, אני שומרת נגיעה ממך. אתה רוצה אותי, תתחתן איתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שם מני עכשיו מלך. כשאת שמה בגדים צנועים ולא נותנת לאחרים להתבונן ולהסתכל עלייך, ולזלזל בך, ולחשוב עלייך, כי את נותנת לו פתח למחשבות, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו את עושה אותי מלך. כשאת אומרת לבחור, אל תסתכל, זה לא שלך. או אתה יותר לא יכול להסתכל, אני לבושה. אסור לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שם מני מלך.